ברוכים הבאים. זהו הפנטהאוז של ענבל אור, שהיום נמכר בכינוס נכסים. שוק הנדלן הרותח גורם לרבים לחפש פתרונות יצירתיים לקניית דירה במחיר נמוך יותר. אחת האפשרויות היא קנייה מכונס נכסים. מדי חודש מתפרסמות מאות מודעות, אבל לא תמיד הרוכשים הפוטנציאליים מודעים לכל השיקולים שצריך לקחת בקנייה כזאת. שטח מקורה כ-230 מטר, עוד שטחי מרפסות עוד 230 מטר, ולכך יש הרבה הצדקה, כי הנוף שיש מהפנטהאוז הזה הוא מיוחד במינו. מי שירצה לגור פה וליהנות מהנוף הייחודי לספארי ברמת גן יצטרך לעבור תהליך לא קצר. מי שמעוניין להשתתף, מגיש את הטופס, צריך להפקיד סכום מסוים כביטחון להצעה שלו, נבחן את כל ההצעות, ואז נזמן למחירה פומבית של הפנטהאוז הזה, וגם עוד נכס שיש כאן בבניין, גם כן של הגברת ענבל אור. תג המחיר המפורסם כעת לראשונה הוא 6-8 מיליון שקלים, וזה עשוי להיות נמוך יותר בכ-15% ממחיר השוק. גם הדירה הזאת, בקומה ה-12 במגדל אור על הפארק ברמת גן, עומדת כעת למחירה מכונסי הנכסים של ענבל אור, שמונו על ידי בית המשפט. שטח הדירה כ-110 מטרים ומרפסת של 11 מטרים. דירת 4 חדרים, מקסימה, מוכנה לאכלוס למעט מטבח שצריך עוד להתקין, זה על חשבון הרוכש. גם הפנטהאוז הזה ביפו עומד כעת למכירה אצל כונס הנכסים עורך דין רונן מטרי. אחד היתרונות של הדירה הזאת זה הנוף הפתוח פה לתל אביב, כיכר השעון. מי שרוצה נוף ליפו ולתל אביב, מקום מצוין. עורך דין מטרי בין היתר מטפל בנכסים של הטייקון אליעזר פישמן, שם מדובר בשטחי קרקע מיועדים ליזמים, אבל כאן ביפו הסיפור שונה, יזם שנקלע לקשיים ולא הצליח לסיים את הפרויקט. נכסים של קבוצת פישמן הם נכסים מורכבים יותר, בדרך כלל פרויקטים גדולים של נדלן שהושקעו בהם הרבה שנים, נכסים היסטוריים, ושם הרמות מחירים הם בדרך כלל 100 מיליון שקל, 200 מיליון שקל, אלה פחות או יותר המחירים שהנכסים האלה מוצאים למחירה. אבל מי שיקנה אותם יעשה עסקת חייו? אין ערובה שקנייה מכונס תביא לרווחים גדולים, אבל קנייה מכונס נותנת הזדמנויות טובות. מי שירוויח יהנה מתג מחיר של 4 מיליון שקלים. עסקה של פנטהאוז דומה לא מכונס נכסים תבוצע ככל הנראה במחיר גבוה יותר ב-15-20%. בדרך כלל קנייה מכונס נכסים חוסכת כסף, אבל לא תמיד. זה תלוי בטיב הנכס, הביקוש והמיקום. כונס הנכסים מטפל גם בהעברת הנכס על שמכם, אבל צריך גם לקחת בחשבון שכונס הנכסים לא אחראי לטיב הדירה, ואם תמצאו ליקויים, אין מי שיפצה אתכם. מה שקניתם, על אחריותכם. כאן בפרויקט ציין צאן, בעל הדירה לבא כספים ממלך השוק האפור לשעבר ואיש העסקים היום שלי נרקיס, ולאחר שלא עמד בהתחייבות, מינה בית המשפט כונס נכסים כדי למכור את הדירה. דעתי הדירה הזאת תימכר בערך הריאלי שלה ויותר, לא פחות, מכיוון שזו דירה עם המון ביקוש. זה כמובן לא נגיש לכל אחד, אבל אלו שהתעניינו בהחלט יכלו לאפשר להם לעצמם דירה במחיר ובמקום הזה. אם אתם מעוניינים במציאה הזאת, כדאי שתכירו את התהליך. בדרך כלל מתפרסמות מודעות באינטרנט והעיתונים היומיים, חייבים למלא טופס שעורך המכרז מספק ולהעמיד ערבות בנקאית, ואז מתקיימת מחירה פומבית של כל מגישי ההצעות. הזוכה המאושר צריך לחכות לאישור של הוצאה לפועל לעסקה. יש ירידה ישירות לים. בכל מקרה, כדי לעשות את התהליך נכון ולחסוך כסף, צריך גם מערכת שמי, רצוי ליווי של עורך דין וייעוץ מקצועי. מציאות רבות קיימות בשוק וצריך להכיר את האופציות כדי לחפש אותן.